את אימא? ומי מוציא את הילדים מהמסגרות? יש לך בן זוג? אלו לא שאלות שלגיטימי לשאול אתכם ברעיון עבודה. ברוכים הבאים לקורס הכנה לרעיון עבודה, היום השמיני. בכל יום במשך 30 ימים אני הולכת לשתף איתכם טיפים לרעיונות עבודה שיעזרו לכם לבלוט על פני מועמדים אחרים ולהביא את היכולות שלכם לרמה הבאה. אז בואו נלמד. שימו לב לשאלות ששואלים אתכם במהלך רעיון עבודה. אם משהו נשמע לכם לא תקין וקשור באיזושהי צורה לסטטוס זוגי, משפחתי, מקום מגורים, נטייה מינית או כל נושא אחר שנראה לכם לא רלוונטי, כנראה שהשאלה הזאת היא לא חוקית. ואתם ממש לא חייבים לענות על השאלה הזאת. תזכרו שמקום עבודה שיפסול אתכם כי בחרתם לא לענות על השאלה, זה לא מקום עבודה שאתם רוצים לעבוד בו. איך אתם יכולים לענות לשאלות כאלה בצורה פוליטית? למטה בתיאור.